GUI אוטומטור שלנו מאפשר ללקוח לעשות פעולות ברוב המקרים אין לו שום דרך אחרת לעשות. למעשה GUI אוטומטור עדיף לא להשתמש ב-GUI אוטומטור. זה קצת בעייתי באופן כללי, כי GUI תמיד יכול להשתנות. אם אתה רוצה לעשות אוטומציה של איזושהי תוכנה, הרבה פעמים לתוכנות יש API, ואז אפשר לעשות את הפעולות בממשק מכונה שהוא הרבה יותר אמין והרבה פחות בעייתי ונתון לשינויים, אבל לפעמים אין ברירה. לפעמים או שאין API, או שאנחנו ממש רוצים, הלקוח ממש רוצה לדמות חוויית משתמש, ואז כאילו מן הסתם זה מה שהוא בודק, הוא בודק את הגוי עצמו. ואז הוא משתמש בכלי של הגוי אוטומטור, שמבוסס על OEM שיש לנו runout. הלקוח צריך עבור הגוי אוטומטור לקנות מאיתנו רישיון ספציפי לגוי אוטומיישן, שיאפשר לו להקליט. זאת אומרת, יש שני סוגים של רישיון, רישיון של הקלטה ורישיון של פלייבק. הטרמינולוגיה לא משנה, יש לזה שמות אחרים ברנוקס, אבל באופן כללי אם הוא רוצה, כנראה שהוא יקנה רישיון אחד של הקלטה ועוד X רישיונות של פלייבק. היכולות של הגוי אוטומיישן הן מבוססות על אלמנטים של ה-UI, אלמנטים שקיימים על המסך. לכן, עבור גוי אוטומיישן, כלומר לעשות גוי אוטומיישן עבור אפליקציות כמו Remote Desktop, נגיד אם אני רוצה לעשות גוי אוטומיישן על מכונה אחרת, זה לא, Ranorex זה לא הפתרון, כי הוא למעשה ב-Remote Desktop מה שאת מקבלת זה image ולא את האלמנטים עצמם, כאילו האובייקטים עצמם, אז לכן הגוי אוטומיישן לא יעבוד. אנחנו נראה דוגמה של גוי אוטומיישן, ואז אנחנו נחפור פנימה ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז אני אלחץ פה עכשיו על פליי. אנחנו בתוך סטודיו, זה טסט של סטודיו, יש לנו פה איזושהי דוגמה, ונפתח את ה-GUI Automation Step שמכיל בעצם אוסף של פעולות. איך הגעת אליו אבל? כאילו נגיד אתה עכשיו בונה חדש מהטולים, איפה אתה מוצא אותו? תחת GUI Automation Stencil, אני פשוט גורר אותו לקנבאס, ואני פותח סשן חדש. בואי נעשה את הדוגמה ואז נעבור עליה. אז מה שה-GUI Automation טסט הזה עושה, פותח את האפליקציה שלי, שהיא אפליקציית סוג של דאטאבייס, מחפש איזשהו משהו ספציפי, ומגדיל את מספר הילדים שרשומים באחד. מעולה. זה בעצם האוטומציה שאני רוצה לבצע, ועכשיו בואי נראה איך זה נעשה הקסם הזה. אז אנחנו נמצאים במיני קנבאס של הגוי אוטומטור, וכמו לכל מיני קנבאס יש לנו סשן, כי אנחנו למעשה, הדבר הראשון שאנחנו עושים, כשאנחנו יוצרים אוטומטור, אנחנו בעצם פותחים סשן מול הקומפוננט של הגוי אוטומיישן מול ה-Ranorex. בסט סשן יש לי כמה אפשרויות. שהאפשרות הכי חשובה זה Launch an Application. אני יכול לבחור להריץ אפליקציה, שבמקרה שלי זה אפליקציית דמו של ה-Social Club Desktop, שהיא אפליקציה שהורדתי מה-Code Project. אם תרצה לשחזר את זה אחר כך אצלך, זה איזושהי אפליקציה חינמית שכל המטרה שלה זה להוות איזושהי דוגמה ל-WinForm של C#. אז כאילו זה סתם איזושהי אפליקציה חינמית. אני יכול במהלך ה-Launch להעביר ארגומנטים, אני יכול לעשות GUI Automation על בראוזר מסוים, אוקיי? נגיד לפתוח קרום בכתובת מסוימת. אוקיי, ואני יכול גם לא לעשות כלום. למשל אם אני רוצה לעשות אוטומציה על הדסקטופ. אבל במקרה הזה אני פותח את האפליקציה הזאת. אז בואו נעשה אקטיב. והאפליקציה נפתחה. הדבר הראשון שקורה באפליקציה, נפתח חלון של
של לוגין. ולמעשה, כשאני בונה GUI Automation, אני צריך לתכנן את המהלכים שלי כך שיהיו הגיוניים. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, למרות שכבר הסמן שלי נמצא פה על יוזרניים, אני רוצה לחיצה עם הכפתור השמאלי של העכבר על השדה של היוזרניים. עכשיו, למעשה הלב של GUI Automation זה בבחירת הפס. בבחירת הפס הנכון, שיבודד למעשה בשביל ה-Ranorex את אותו אלמנט המסך שעליו אני רוצה לבצע את הפעולות. זה בעצם מאפשר לי השדה או כפתור. השדה, הכפתור, האובייקט, האלמנט GUI, מה שאנחנו רוצים. זה בעצם משחרר אותי למקם את החלון במיקום מסוים. החלון הזה יכול להיות בכל מקום על המסך, כל עוד האלמנט ה-UI הזה קיים, ב-viewport שלי איפה שבאמת יכול להילחץ, אז השאלה היא איך אנחנו בוחרים את השדה הזה. אז בשביל לבחור את השדה, יש פה כפתור שבעצם פותח כלי שנקרא Ranorex Spy. אוקיי? Ranorex Spy, כשהוא עולה, הוא סורק את כל האלמנטים שיש על המסך כרגע, ונותן לי איזשהו מבנה עצי של כל מה שקורה אצלי על שולחן העבודה. אוקיי? אז למעשה, אני דרכו בעצם בוחר את האלמנטים שאני רוצה לעשות עליהם את האופרציות שלי. בואו נראה איך זה קורה בפועל. לחיצה על כפתור טרק, או קונטרול ווינקי במקלדת, גורמת לי להיות במצב טרק מוד, ועכשיו אני ניגש לאלמנט שאני רוצה לעשות עליו אוטומציה, ולוחץ. נוצר לי פה את הפס, שבעצם מאפיין לי את האלמנט הזה. הפס הזה הוא... את מכירה אקספס? אוקיי, מכיוון שזה מבנה עצי, זה בעצם מאחורי הקלעים זה XML. אקספס זה איזשהו שפת ציון עבור פסים בתוך ה-XML. אוקיי? אני רוצה עכשיו, בתוך פורם שיש לו אטריביוט שנקרא control name שהוא שווה לוגין, תן לי איזשהו נכד שלו, בעצם נין שלו שנקרא, שהוא מסוג טקסט עם אטריביוט שנקרא accessible name שהערך שלו הוא user. זה מה שכתוב פה. עכשיו, כשאני לחצתי על זה, אז מה שבעצם ה-Ranorex עשה, הוא בעצם, וזה הכוח של הכלי הזה, הוא יכל לאתר לי בקלות את הפס הזה, ושהפס הזה יהיה יוניקי. אם היה לי יותר מפס אחד כזה על המסך, אז לא הייתי יכול לבצע את האוטומציה שלי, ותכף נגיע לזה כשנגיע לבעיות פוטנציאליות שיכולות להיות. אז את השדה הזה, את הפס שנוצר פה, אני בעצם יכול להעתיק ל-Ranorex, ובעצם אני עשיתי פה קצת שינויים כדי לעשות את זה טיפה יותר מדויק. ועוד פעם, זה בגלל שזה קצת ניסוי וטעייה, אז אני מכיר, אני יודע במקרה הזה, רגע. אוקיי? למעשה בגלל שלחצתי קצת יותר עמוק, אוקיי? אז יכלתי ללחוץ על שדה אחד למעלה, יש פה איזה מין nested GUI כזה, אז לחצתי על זה. אוקיי? שזה יהיה לי יותר בטוח. אני פחות אוהב להשתמש באלמנטים שיש בהם... עלית רמה אחת למעלה? עליתי רמה אחת למעלה, אבל עדיין נשארתי בגדר אזור שבו אם אני לוחץ באמצע, אז הסמן בעצם יאפשר לי לכתוב פה את ה... אוקיי, אבל למה עלית רמה אחת למעלה? למה זה יותר מדויק?
כי אני לא מסתמך על איזה שהם אובייקטים... בגלל הסברות, כן, אוקיי. כן. אם יש לי את הפס המדויק, אז יש לי פחות סיכוי שזה ייחשל בעתיד, אם יהיה לי עוד אלמנטים או דברים כאלה. קצת בעצם לכל אלמנט בגוי יש כל מיני אטריביוטים שמאפיינים אותו. אוקיי, הרנורקס ספיי בעצם מאפשר לי לראות מהם האטריביוטים ולציין אותם באקספרס שלי. אז נגיד אם אני מסתכל, סתם דוגמה, על הכפתור לוגין, אז הכפתור לוגין הוא בתוך הפורם הזה שנקרא לוגין. יש לי בטן שהשם שלו הוא בטן לוגין, ויש לו כל מיני אטריביוטים, כן, נגיד כמו הפדינג, כמו המרג'ין, כל מיני דברים שמאפיינים את הוויזואליות שלו על המסך. אוקיי? הרנורקס גם נותן לי איזשהו סקרין של זה. אבל בסופו של דבר מה שמעניין אותי זה רק הפס עצמו. אז במקרה הזה יש לי איזשהו יכולת לוודא שאני באמת במקום הנכון כשאני לוחץ על refresh, והוא אומר לי ש-an element matching to the select path was found. אם השדה שלי לא היה נכון, אוקיי? לא היה match, כן. אז לא היה match והייתי מקבל את האירוע הזה. אוקיי, אז זה נחמד, ואני עכשיו יכול להגיד לו שמה שאני רוצה לעשות, שבסנטר של האובייקט הזה ילחץ המאוס ב-left click, לחיצה רגילה. ואם אני עושה activate זה באמת מה שקורה. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לכתוב את היוזרניים, שבמקרה הזה זה דמו. ולמעשה זה טול, כל הסטפים האלה זה בעצם טולים של גוי טול שנמצאים כאן. אז בינתיים ראינו את המאוס וראינו את הקייבורד, ויש לנו פה עוד שני שדות של inspect ו-validate, שתכף נגיע אליהם נראה לי בווידאו השני כבר.